שלום, ברוכים הבאים ללילות צנזורה, אני מירי קרילוב, ואני מאוד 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 מתרגשת לארח היום אישה צעירה מיוחדת במינה, עם לב ענק וים כישרון והמון אהבה לדברים שגם אני אוהבת, שזה מוזיקה וילדים. אז שלום לאלה צ'אפק, שלום אלה. היי, שלום. אני אספר קצת עלייך, אני אגלה לצופים, אלה המקסימה, היא מורה למוזיקה, ויש לה חוגים לילדים, היא זמרת גם, נגנית חלילית וקלסיקאית ככה, מהמשובחות שהכרתי, והיא מנצחת על מקלות, יש גם כאלה, יש אנשים שעוד עוסקים במוזיקה הקלאסית המדהימה, עם נגיעה מאוד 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 מיוחדת, קצת יותר רוחנית, והיום אנחנו נדבר עם אלה על תדרים גבוהים, מוזיקה ככלי להעצמת הילד. אני מקווה שלא טעיתי במונחים המקצועיים ככה של הקישורים הרבים שלך. כן, תודה. לא, די קלט, כאילו ככה אני רואה את עצמי. וזה בעצם הכיוונים שאליו אני רוצה להתקדם וכבר צברתי בהכשרה וכו'. אז כן, תודה. אז אלה באמת תספרי ככה, אני סיפרתי בגדול, את עוסקת בהוראת מוזיקה, את חיה ומשמת מוזיקה גם. תספרי לנו קצת מי את, מה את, איך הגעת למקצוע? וואו, טוב, אז אני אלה, באמת, אני נולדתי באנגליה, אז אם אתם שומעים מבטא, אז זאת הסיבה, ועברתי לפה בגיל 14. אתה מקסים וחינני, אני חייבת. תודה, תודה רבה. ובעצם המוזיקה מלווה אותי מגיל מאוד מאוד קטן, אני יודעת בעצם שנולדתי איתה. יש... אמא שלי ממש עבדת לספר את הסיפור שכשהיא הייתה מקשיבה למוזיקה, כשהיא הייתה בהיריון איתי, אז תמיד הייתי בועטת חזק והרבה, כנראה מהתרגשות או לא יודעת מה, אבל כן, זה משהו שבאמת נולדתי איתה, אני באמת כאילו נכנסתי עולם עם אהבה למוזיקה, ואני עוסקת בזה מגיל 7, שבו זה הגיל שהיה אפשר באמת להתקבל למקלה של בית ספר, ואני זמרת בעיקר, זה הכלי הראשי שלי, וזה גם הגיל שבעצם התחלתי ללמוד חלילית, ללמוד באופן עצמאי, אני פניתי להורים שלי ואמרתי שאני רוצה ללמוד כלי נגינה, והייתי ילדה בריטית כאילו טובה ושקטה ולא לא מבקשת יותר מדי, אז אני לא ציינתי שבא לי פסנתר או גיטרה או משהו כזה, והביאו לי חלילית, ו... ואני אמרתי לעצמי, טוב, סבבה, זה מה שקיבלתי, אבל האמת שאני ממש שמחה על זה עכשיו, כאילו זה כל כך משמש אותי, ואני גם באמת אוהבת את הכלי הזה, אז זה באמת ההתחלה שלי במוזיקה, אבל פשוט ככל שאני התבגרתי וגדלתי, והמוזיקה כל כך עזרה לי, אני הבנתי שאני אמורה... לא סתם נולדתי עם המוזיקה, לא סתם... לא סתם באתת באימא בבטן. לא סתם, בדיוק, לא סתם אמרתי לאימא כשאני עוד הייתי בבטן שלה, היי, אני אוהבת את המוזיקה, תמשיכי להקשיב. וכן, וזה משהו שאני באמת, זה כל כך מלווה אותי, ואני הבנתי שזה באמת חלק מה שאני מאמינה שהוא הייעוד שלי פה בעולם, להשתמש במוזיקה. לעזור לאנשים אחרים, בפרט לילדים ונוער, כמו שזה עזר לי. אז אני חושב, כאילו, אני בת 28 עכשיו, אז אני חושב בדיוק כאילו בתקופה של החיים שאני מתחילה לעשות את זה. זה ממש כיף, כן. אז אנחנו באמת כבר ממשיכים לדבר על, עלייך גם, עלייך כאשת חינוך, בתוך המערכת, מחוץ למערכת, אבל לפני זה, כל מי שצופה בנו ביוטיוב, אנחנו אומרים ליוטיוב שלום, והקישור לרעיון המלא ממש מתחת, אז ביי ביי צופה יוטיוב,